היום אני באתי לצלם איזה סרטון בפארק הירקון. נורא רציתי כבר הרבה זמן לצלם סרטון בפארק הירקון, אמרתי היום, היום הכי חם בשנה, היום אני אצלם, כדי שכל הפנים שלי יזיעו, שכל האיפור ימרח לי, שכל יהיה עיגולי זיעה. זה מה שרציתי לעשות היום. זה לא באמת. מה שבאמת קרה זה שהתקשרו אליי מפרוגי, אמרו לי בואי נעשה לך רעיון. עכשיו אני חייבת להבין את הנקודה הזאת עם רעיונות. מה הקטע בלעשות רעיון? לא הבנתי. למה צריך לשבת כאן, להיכנס לי לתוך הוריד, להתחיל לשאול אותי שאלות על החיים הפרטיים שלי? למה? ואז התחילו לשאול, לא הבנו, נועה, מעיה, נועה, מעיה, נועה, די! ואז מביאים לך איזה מיקרופונים עם לוגו שאת צריכה כאילו להראות ברעיון שידעו מאיפה הם. אז הרעיון הוא מפרוגי, למי שלא הבין. פרוגי! למה קוראים לפרוגי פרוגי? אני חייבת להבין את הנקודה הזאת. מי החליט על השם פרוגי? עכשיו שיקום ויגיד אני. מי? לא הבנתי. מה הקטע של פרוגי והזיקית הזאת? מה זה זיקית? מה זה? תולעת? מה זה? אתר הנוער של ישראל. היי! ואז מתחילים לחבר אותך לתוך כל מיני מיקרופונים כאלה וכל מיני דברים שנסחבים לך מאחורה על הגב וכבדים לך ויושבים ולוחצים, ומתחילים לעשות לך בדיקות סאונד וכל מיני מצלמות שבאות ויושבות לך ומצלמות אותך מכל הכיוונים. לא, מה הבעיה פשוט לשבת בבית, לפתוח מצלמה ולדבר? למה צריך את כל הסרבולים האלה? אני לא הבנתי. אז הם עכשיו באו לעשות לי רעיון. זה אומר שאני צריכה להיות נחמדה, להפסיק לצעוק ולעשות הכל הציפטיף המעצבן שכולם מתלוננים עליו, כי לא בא לי שכל התגובות לרעיון יהיו איזה כל ציפטיף יש לה, מה הקטע עם הקול שלה, לא הבנתי. לא בא לי. זהו, זה אני אהיה נחמדה, יענה על שאלות, יופי יופי. מכירים את זה שאתם באים לעשות רעיון, עכשיו יושבים לכם על הראש? כן, עכשיו אתם מנסים לרמוד, מנסים להגיד, תזוזו, אנחנו מצלמים פה. לא, אנחנו גם מדברים בטלפון, עכשיו מדברים, אני מדברים עכשיו אתם צריכים שיהיה לכם פריים נקי, ריק, בלי אנשים, בלי רעשים, בלי דיבורים ברקע, ואתם מנסים לרמוז, מנסים להגיד כאילו שאתם צריכים את המקום, אבל לא. עכשיו מה הבעיה? שאתם מצלמים ואז כמו לירה עם חולצה אפורה, אנשים באים לכם פה באחורה, אבל זה לא לירה עם חולצה אפורה, זה לירה עם חולצה אדומה. מה זה אדומה? סמלה אדומה עם לבבות. נורא יפה, נורא יפה. חבל שהסאונד נכנס פה לסיפור, וזה קצת מפריע. זה לא משנה כמה אני אגיד, זה לא נכנס ל... לא קולטים. יש אנשים שלא קולטים מה אומרים להם. זה לא... לא... אולי צריך לדבר בקול רם? אולי... טוב, הלך הרעיון.